השנים יעברו בכיף בשמחה ובאושר. Happy birthday to you, חלומות תתגשמו, אם לא טוב ונותר תודה שבאתם לבר מצווה. מה? למי יש בר מצווה? לא. מה יש לנו היום? בואו כולם שבו למחצלת. בואו חברים, אני מזמינה את כולכם לבוא אלינו לשבת על המחצלת. ויש לנו ילד שחוגג פה יום הוא דניאל. למי יש יום הולדת? נכון. אז איפה הכפיים שלנו לנסיך שלנו, למלך? בוא מלך שלנו, בוא. על ראשי, כי זהו יום הולדתי. כחול יותר טוב. תראה לך כחול. תראה בכתר. יש לי היום יום הולדת, עצה נחשב בקסום המלך. תראו איזה חמודי. וכולם בואו נשאיר לו. היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורי. היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורי. חג לא שמח וזר לו. היום יום הולדת לאורי. לא שומעים אתכם. חג לא שמח וזר לו. היום יום הולדת לאורי המתוק. איזה חמוד אתה. תגידו לו מזל טוב. יותר חזק, יותר חזק. איזה חברים אלופים. אז אתם מוכנים? אתם יודעים איך קוראים לי? אורי, אתה יודע איך קוראים לי? קוראים לי מירבי שובבי. תגידו מירבי שובבי. מה? לא ארנבי שובבי. לא. מירבי שובבי. אז אתם מוכנים? אתה מוכן? נכון. וזאת ספיר. ספיר אז ספיר. ספיר חברה שלי. אז אתם מוכנים? אנחנו נתחיל בריקודים. יש היום משחקים, יש ריקודים, ובסוף אני אתן לכולכם נשיקות וחיבוק. זה מה שמחלקים היום? נשיקות וחיבוקים? מה אני אחלק להם בסוף היום הולד? מה מחלקים? פרחים? פרסים? מה? פרחים? פרסים? אתם אומרים פרסים? אתם רוצים פרסים בסוף? כן, אז אתם מוכנים? אז בואו נראה אתכם מוחאים כפיים. 3, 4. וספיר תחלק לכם עוד, אתה? ואתה רוצה לחלק גם? שובבי, זה השם שלי. מירבי שובבי, זו אני ורק אני. מירבי שובבי, זו ילדה שבתוכי. נו, איך קוראים לי? מירבי שובבי. מאוד לבנות, החמודות. אני אוהבת לעשות פרצופים מצחיקים. אני אוהבת לשיר כמו בסרטים. אני אוהבת לקפוץ עד העננים ולהשתולל כמו ילדי ישראל. ציורים מאוד מיוחדים, יש לי קסמים מחפליפים, יש לי משחקים וריקודים מפציצים. וכולם עם הידיים. מירבי שובבי, זה השם שלי. מירבי שובבי, זו אני ורק אני. מירבי שובבי, זו ילדה שבתוכי. נו, איך קוראים לי? מירבי שובבי. נכון. לגלגל. אוי, מה פתאום איך שכחתי אותך? יותר מרחוב חשוב, יש לי בפנים תמיד חיוך. לא להביא בראש. יותר מרחוב חשוב, יש לי חשק לתת לכם חיבור. חוצר? מירבי שובבי, זה השם שלי. מירבי שובבי, זו אני ורק אני. מירבי שובבי, זו ילדה שבתוכי. נו, איך קוראים לי? מירבי שובבי. מירבי שובבי, זה השם שלי. מירבי שובבי, זו אני ורק אני. מירבי
שוואבי? אז עכשיו אתם יכולים, מה, באתם לנוח? להביא לכם תפוח? לא. אז כולם עומדים על הרגליים. אתם מוכנים? יש לכם מצב רוח? יופי, מעולה. בוא תקום איתי ביחד עכשיו. אורי, אתה מוכן? אורי, עכשיו אנחנו הולכים לרקוד. אתה יודע לרקוד? בואו, אתם יודעים להזיז את המותניים, רגליים, ידיים, הכל? יש לכם כוח! אז אני אלמד לכם עכשיו את השיר שלי, קוראים לו שיר הפרצופים. אתם יודעים לעשות פרצופים? אני אדבר. כולם קופצים, אורי לקפץ! להקליט את הכתפיים, לגלגל את הידיים, להזיז את המותניים, ולרוץ עם הרגליים. ועכשיו כולם עושים פרצופים. פרצוף חצוף לא לא, פרצוף כועס לא לא, פרצוף עייף לא לא, פרצוף חרוף לא לא, פרצוף חביב כן כן, פרצוף אוהב כן כן, פרצוף שמח כן כן. איפה פרצוף שמח? ולנדד את הראש, לפה 1, 2, 3, ולמחוא כפיים עם הידיים, ולקפוץ לשמיים, וכולם לקפוץ על השמיים. פרצוף עצוב לא לא, פרצוף כועס לא לא, פרצוף עייף לא לא, פרצוף חמור לא לא, מסתובב חביב כן כן, פרצוף פרצוף שמח יופי, פרצוף מצחיק להסתובב ימינה ושמאלה, ללכת קדימה ואחורה, לתת חיבוק ונשיקה, ולדרדק את מי שלידך. פרצוף לא לא, פרצוף כועס לא לא, פרצוף עייף פרצוף חמור לגלגל ידיים, לגלגל ידיים, ולמעלה ולמטה, קדימה לא לא, פרצוף כועס לא לא, פרצוף עייף לא לא, פרצוף חמור לא לא. ולסתובב מהר ימינה, שמאלה, יופי, אורי, כל הכבוד. יש לי עוד שיר אחד, קוראים לו, רגע אני אסביר לכם, עושים ככה, עולה, עולה, יום הולדת, הנה, בא, נכון, עולה, עולה, מי שבא ברוך, אז אתם מוכנים? אוריקי, השיר הזה מוקדש בשבילך. תעשי ככה, תעשי ככה, כל הכבוד. עולה, עולה, יום הולדת, הנה בא, עולה, עולה, מי שבא ברוך הבא. וכולם ביחד, כולם ביחד, לעשות שרירים, כולם ביחד לטפס על הרים, כולם ביחד לקפוץ בסבל, כולם ביחד לקפוץ בכדורגל, כולם ביחד לקלוע סל, בואו נקלע סל, כולם ביחד לקפוץ סוגה, עולה, עולה, יום הולדת הנה, לא שומעים אתכם, עולה, עולה, יש כאן אחלה מסיבה, וכולם ידיים למטה, כולם ביחד לנגן בקלידים, יופי גלעד, כל הכבוד, כולם ביחד לתופפים, כולם ביחד לפלוט בגיטרה, כולם ביחד לחצצר בחצוצרה, כולם ביחד לדחוק כפיים, להשפריץ מים עד השמיים, וכולם עם הידיים, עולה, עולה, יום הולדת הנה, עולה, עולה, יש כאן אחלה מסיבה, וידיים, כולם ביחד לקטר, בוא נעזור לאמא, לקטר לתקום, כולם ביחד לצחוק כביסה, כולם ביחד לשתות כלים, כולם ביחד לעטוף פירורים, ולקות חלות,
אתה. ללחוץ ידיים, להצטוות. כל הכבוד. עכשיו תסתובבים, בואו נסתובב. יש לנו להסתובב. כולם מסתובבים. מלא בממתקים לילדים המיוחדים. כולם ביחד בבוגר. איזה אלופים אתם. בוסה ויד חגיגה. וכולם קופים. עולה, עולה, יום הולדתי נהדר. עולה, עולה, יש כאן אחלה מסיבה. עולה, עולה, יום הולדתי נהדר. עולה, עולה, נשארה ברוכה הבאה. איזה אלופים אתם, וואו, כל הכבוד, מגיע לכם כפיים, אתם ילדים מקסימים. בואו נשים את זה כאן. אתה דרבו? הנה סבתא באה, איזה חמודה. איזה סבתא מתוקה. זה סבתא מתוקה. לא, זה רק רגע, כל הבנים לצד פה. יאללה, תראי יפה לה. ותקני אותו. כך נקיש על הרצפה, וקדימה להקיש. והכל מההתחלה, אחד מישהו שתארך? נתופף על התופים, וכולם, קדימה, לקפוץ, הבנות, קדימה. יש לי עוד דרבוקות, אני אביא גם לבנות, יש לי מספיק גם לבנות. יש לי גם לבנות מספיק דרבוקות. והכל מההתחלה. אתה רוצה לקום על העם? אתה רוצה לעמוד על זה? אני רוצה את המצבים. כולם הדרבוקות. תעמוד שיראו אותך. אני לא שומעת אתכם. רגע, ילדים, אתם רוצים הפתעת היום? אתם מכירים את השיר, בואו נשמע אתכם שרים 3, 4 ידיים למעלה. זה להסתובב. ימינה. ושמאלה. מירי. והדרבוקות. אני לא שומעת. הוקוס פוקוס, ילדים שימו לב, עכשיו יצא חתול. מה פתאום? לא, די, מספיק להתלוצץ, עכשיו יצא מוצץ. מה מוצץ? אתה כבר ילד גדול. נו, תגיד 1, 2, 3. תגיד 1, 2, 3. תגיד לו קסם 1. 1, 2, חזק! לא כל כך חזק. רגע, אני אפתח את הספר. אני אקריא לכם מה כתוב. אתה יכול להקריא להם מה כתוב? כמה דקות, כמה שניות, הנה. אברקדברה, ועכשיו, מה זה לא יוצא שום דבר, אמרתי לכם. הספר, מה זה אורי? מה עשית אורי? שו, אורי, שו. מי עשה את זה? מה זה ל"ג בעומר הגיע? מה זה? אני לא מה זה חנוכיה? תנו לו מחיאות כפיים לקוסם שלנו. הנה, אני אקצר את הקסמים כי יש לנו חבר טוב. תנו להוריד מחיאות כפיים עכשיו. איפה כפיים? תדע שיש לך חבר חמוד שהוא רוצה לבוא לפה איתך במטבח. ילדים, בואו כולם לקום על הרגליים, אני אביא את המסמך שלי וכולכם תרקדו אותו ביחד וגם יבוא חבר ליפול איתו. איזה חבר חמוד יגיע. כולם לעשות מעגל גדול. יואו, תראו מי הגיע. רגע, סתמי רגע. כולם לתפוס את זה גבוה. אורי, תראה מי הגיע. רגע, זה לא נכון, ככה. תן לו יד סמי, תן לו יד.
סמי, ניכנס איתה פה באמצע במצנח, נורא מגניב. וכולם נקפץ. אורי, תרקוד איתו, תרקוד עם סמי, בוא. טוב, טוב, טוב. היום יום הולדת, כולם ללכת אחורה ולנהל חזק. לכו אחורה. ללכת אחורה, ללכת אחורה. היום יום יום הולדת לאורי. הנה החבר הכי טוב שלו הגיע, איזה חמוד. בואו נעשה תמונה, בואו נעשה תמונה, רגע. יאללה, תמונה, תמונה. שמח. כן, הרי תתפוס. שמח מאוד לפות. פיצי, ספיר, פיצי, פיצי, כל כך עייף. ועכשיו לישון. אני יודע מה קרה לו. ולישון. רוצה לישון וזה מותר לו. אני יודע מה קרה לו. רוצה לישון וזה מותר לו. וזהו, כולם יושבים. איתי. ולקפוץ. אביר. קופץ ימינה, פיצי, קופץ לשמאלה, ככה קדימה ואחור, בואו, הגידו לו עצור, ככה קדימה ואחור, בואו, הגידו לו עצור, ככה קדימה ואחור, בואו, הגידו לו עצור, היי! איזה אלופים אתם! איפה קורה, אתה וואו! איזה אלופים אתם! חברים, אני עושה לכם בוט. וואו, איזה נוף יפה, אני מסתכלת על הנוף פתאום לרגע. תראו כמה האורות. הבורות עם האורות משתלם יפה. מי תופס? וכולם קופצים! בואי לראות אתכם קופצים! איזה אלופי! אורי, אתה תופס? איפה גלעד? גלעד בתוכו? וכולם עם הידיים! חיילים קופצים אותי! חיילים קופצים אותי! חיילים קופצים אותי! יש לי שקע! יש לי שקע! איפה הקופאים שלכם? בואו נעשה רכבת לג'ינג'ר. כולם רכבת אחרי אורי. יאללה, רכבת אחרי אורי. אורי ראשון. אורי ראשון, תרחיק אותו. בואו נעשה רכבת עד שג'ינג'ר יגיע. לוקח להם זמן לג'ינג'ר שלנו. הוא הלך לייצר את הדודה. בואו כולם רכבת. בואו רכבת. אנחנו עושים רכבת, בואי, את לא רוצה? יאללה. בואו אורי, בוא ביחד. יש לי יום הולדת וכל החברים באים היום. יש לי יום הולדת. אורי, למי זה יום הולדת? היום, איזה חביש. מה הכבוד אורי? נו, מה קורה לו? תבוא. כן. ג'ינג'ר בוא כבר. איזה רכבת יפה, תכף ג'ינג'ר יבוא לרקוד אתכם ברכבת. קדימה ג'ינג'ר. ג'ינג'ר בוא. אורי מחכה לך. על האף. אורי בוא תמשיך. יאללה, בוא. הנה
וג'יג'ה, בוא נעשה רכבת ארוכה. רכבת. בוא, ארי, בוא תמצא לי ג'יג'ה. ג'יג'ה, בוא נעשה תמונה, בוא. הנה נעשה תמונה. סטילס, וידאו? זה יותר. אוקיי, זה וידאו. איפה אתה בא לג'יג'ה שלנו? הוא הילד הג'יג'ה הכי חמוש. הוא אוהב עוגות, אתם רואים יש לו עוגה לבטן. הוא אוהב לאכול הרבה עוגות. כמו המעסיק שלו. כשאני רוקד, אני שמח. נותן לכסף אותי לבלבל. ג'יג'ה, בוא תרים את הוריד קצת. אתה רוצה? לא רוצה. תעצר, תראי. לא, כולם, הוא לא רוצה שלא. בוא נעשה מעגל, כולם מעגל. רוצה לתקרה. בואו, נקרא ביחד ובן. בואו. לא תקרא אותה. תסתכל בכם. איזה כיף לנו כאן. איזה חמודים. איזה חמודים אתם. מגיע לכם כפיים מקסימים. הוא חמוד הג'יג'ה החמוד הזה. מטוסים, טוב. חבל פה על הזמן. בואו, כולם נעים גבוה הידיים. בואו, נקפוץ על התקרה. בואו. מישהו תרגישו את זה, יכולים להביא לי? נשמח. איתי למסיבה. נעשה לכם בוקה אחת. איפה אתה בא איזה לכם? איזה עוגה יפה וטעימה. מי יכול לעשות לנו כולם? יש מצלמה? אין מצלמה? אני רוצה להצטער איתו על הבגדים. הנה, אני רוצה תמונה איתו עם הבגדים ככה. וואי, ילד תיזהר שאתי כל ילד. הנה העוגה הגיעה. תבקש משלנו, הקדוש ברוך הוא, תעשה ככה. תעשה ככה. יפה, אתה מברך, אתה מתפלל את צדיק, כל הכבוד, תנו לו לחיות כפיים. בוא נשאיר לו שתזכה לשנה הבאה. רגע. תבקש משלם. לשנה הבאה. ריקי חמוד. Thank you.
דיסק לאוטו, מגנט למקרר. דיסק לאוטו, מגנט למקרר. בטח. מי צריך דיסק ומגנט? בטח, איזה שאלה. דיסק, מגנט, מי לא קיבל? יש גם רובה וחרב לבנים. לראות אחרת, לא סיפרתי. איקי, זה שלנו מצלמת, שלום. הולדת יש רק פעם בשנה, רק פעם בשנה, רק פעם בשנה. כן, יום הולדת יש רק פעם בשנה, רק פעם בשנה, רק פעם בשנה.